wanted her go to home as fast as possible. We are waiting for her, core family, core friend, old friend. אני בתקופה הזו קרוב ל10 קילו הורדתי. אבל כל אחד בחוסן נפשי שלו. תקופה מאוד קשה. קשה להכיל את זה. קשה להכיל דבר כזה. נועה היא ילדה חזקה, חזקה נפשית. אני מאמין שהיא מתנהלת טוב, היא מתנהלת בצורה הטובה ביותר שם. אני מאמין שהיא עוזרת אפילו לאחרים. תמשיכי להיות חזקה, ובעזרת השם תקבלי את החיבוק הכי גדול והכי חזק מאבא. בעזרת השם, וגם מאמא ומכולם. ויהיה בסדר, עוד יבואו ימים טובים יותר. בעזרת השם. I wanted her go to home as fast as possible. I know she is a strong girl. I hope he can come soon. We are waiting for her. Core family, core friend, old friend.